10. אז מה קורה חברים יקר, איתה בעוד סרטון חדש. אנחנו נעשה את סרטון הכדורגל. מה שזה אומר שנעשה אתגר כדורגל והשחקנים שיהיו זה ספיר, תירשמו להראות שלו. אני אסביר לכם מה זה האתגר הזה. אין לי מושג! טוב, גם אליי תרשמו. תירשמו אליו. ואליי. קוראים לערוץ שלי יואב קופלן באנגלית. ולזה קוראים וואט גיימינג קלאס באנגלית. ושלי ספיר אין גביר נון סטופ. אז מה קורה? אז זה עליך ונשמש. אז נגיע ל-150 לייקים. אז הנקודה למטה, אתה רואה להם את הנקודה הזאת. נגיע ל-150 לייקים. נקודה. אז אם נגיע ל-150 לייקים או 110 נעשה אתגר הקר והממתקים, אז יאללה ביי. וגם את אתגר החריף. נכון, 250 לייקים. נכון, 250 לייקים. ויאללה ביי. היי, מה אתם מעתיקים ממני? מה? אני אמרתי את ה-50-100